האתגר הזה פשוט לא נועד בשבילי. הפילטר מחליט לי כמה לחיצות אני שמה מכל מוצר. יאללה, פריימר. 6. אוקיי, זה הפריימר שלי, זה לא בדיוק פריימר, זה יותר קרם הגנה. נגיד זה 1, 2, 3. מלא, זה נראה לי הולך להיות מזעזע. 4, 5, 6. מלא חומר, איזה כיף. טוב, בואו נטשטש. זה לא נראה לי הולך לטשטש בכלל. איזה יופי אני נראית. למה אני תמיד בוחרת פילטרים כאלה? למה? בשביל מה? נסדר את זה רגע. זה נראה יותר טוב, האור שלי מעולם לא היה ככה לחוטי. יאללה, דבר הבא. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. נעשה הפסקה. נראה לי האור שלי לא הולך להגיב אחר כך טוב לזה. 7, 8, 9. ונטשטש, נראה לי. איכס. טוב, עברתי לספוגית יותר גדולה. האמת שזה סבבה, זה נראה יחסית סבבה. אוקיי, אני בטוב, יאללה למוצר הבא, כמה לחיצות? 10. האמת שאני בכלל לא אוהבת ברונזר, אבל אנחנו נעשה פה ניסיון. 2, 3, נעשה גם פה, אז נטשטש הכל. 4, 5, 6, 7, 8, וואו, 9, 10. יאללה, בוא נטשטש את זה. יש פשלה קצת, הברונזר לא מטשטש לי כל כך. באמת לא יודעת, אני נראית מה זה כתומה. אני צריכה לצאת ככה מהבית. טוב, מי יודע, אולי ככה בסומק יהיה לי מזל. 3 בסומק זה עוד סבבה. רר ביוטי גוון הופ חברות, נראה לי 3 נגיעות זה בדיוק מה שאני צריכה. נשים אחד באף פשוט. אני יכולה לסומק הזה, זה כאילו הסומק מבחינתי. אבל ששמתי באף, כי אני מרגישה סתם עכשיו שהאף שלי קצת כתוב. כמה בקונסילר. 1, תודה רבה, רק פה אני שמה עכשיו. מרוב המייקאפ, אני רק צריכה פה נגיעה. רק בגלל הסומק. יאללה, אני מטשטשת ולמוצר הבא פודרה. 8. וואו. טוב, 8 פודרה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו8. נראה לי בסדר. 5. נגיד זה שכבה 1. זה שכבה שנייה כאילו. שכבה שלישית. 4. ו5. יאללה, הדבר האחרון זה שפתיים, בואו נראה מה קורה פה. 2, סבבה. טוב, יש פה כל כך הרבה איפור, אז אני פשוט שמה 2 שכבות של אובלו. שכבה ראשונה, שכבה שנייה. לוק, האמת שאתה סבבה, לא?